טוב, ערב טוב לכולם. אפשר לומר, וזה לא משנה באיזה מצב אישי נמצא האדם שמשיב על מה שאנחנו אומרים, אני חושב שכל אדם הגון יסכים שכולנו מבקשים להיות מאושרים בחיים. יחד עם זאת, כמעט כל אחד גם יסכים שאחת הפסגות הגבוהות יותר של התענוג זו אהבה. מי שלא חושב כך, עדיף שלא יאמר זאת בקול, כי זה מסגיר את מצבו, והוא שמעולם לא זכה להרגיש אהבה מהי. כל מי שחווה אהבה מימיו, לרגע, ליותר, ידע לומר שהרגע הזה הוא אחת הפסגות הגבוהות יותר של האושר שלו. כמובן שיש כאלה שמיד ירדו אל קרקע המציאות ויאמרו, תשמע, זו אשליה, זה לא יכול להחזיק מעמד, זו אגדה, טוב היות האדם לבדו. אני לא מתווכח, בטח לא עם ניסיון של אנשים. אבל גם הם יסכימו שאם היה מצב שבו בני זוג יכולים לחוות שלימות, הרמוניה ביניהם, זו ללא ספק אחת הפסגות הגבוהות של האושר. הבעיה הגדולה היא שכל הנתונים הם נגד. אם נבדוק נגלה שמבחינה סטטיסטית רוב בני האדם אינם מרוצים מהמסגרת הזוגית שלהם. לפעמים מגיעים אליי אנשים לדבר על זוגיות, והם חיים בעולם מאוד מצומצם משלהם, והם חושבים שהבעיות מתחילות ונגמרות בארבע אמות שלהם. מה שהם לא יודעים, שגם אם השחקנים היו מתחלפים, הסרט היה נשאר. רוב בני האדם לא מרוצים מהמסגרת הזוגית שלהם. ואני אתן נתונים. במדינת ישראל, ואני מדבר על נתונים ישנים מאוד, כדי שאף אחד לא יתפוס אותי על אחוז לפה, 20% לשם, 33% מהזוגות הנשואים במדינת ישראל מתגרשים. ואלה נתונים רשמיים. אגב, אני לא נגד גירושין. אנחנו לא קתולים. וגירושין לפעמים זו הברירה הטובה ביותר מהברירות הקיימות. מספרים שפעם, בסוף ימיו של ווינסטון צ'רצ'יל, הגיע איזה כתב צבאי ותיק לבקר אותו בבית אבות, והוא היה מחובר להרבה מאוד מכשירים רפואיים, והיה נראה ממש לא טוב. ככה מתוך נימוס בריטי שואל אותו הכתב, סר, איך כבודו מרגיש? אז צ'רצ'יל בציניות המפורסמת שלו אומר, אתה לא רואה איך אני מרגיש? אני מרגיש נפלא. אומר לו הכתב, אדוני לא קצת מגזים? הוא אומר, תראה, כשאני חושב על האלטרנטיבה, אני מרגיש מצוין. כלומר, לפעמים אין ספק שגירושין זה פתרון. זה הפתרון הטוב ביותר מכל הפתרונות הרעים האחרים שקיימים על השולחן. אבל דבר אחד ברור, גירושין הם כישלון. כישלון צורם. לא סתם כישלון. כישלון בבחירה הכמעט יחידה שנותרה לאדם המערבי. את מי לאהוב? אנחנו כמעט לא מחליטים באמת שום דבר לבד. אנחנו מושפעים מהתקשורת, אנחנו משמיעים מה שאנחנו רואים, ממה שיש לחברים שלנו, לאיזה סרט ללכת, איזה ספר לקרוא, באיזה בית לגור, אילו בגדים ללבוש. אנחנו מאוד מושפעים. ההוכחה היא המיליארדים שהחברות משקיעות בפרסום. את מי אני לא מדבר על אנשים מבני ברק. בבני ברק גם את זה האדם לא מחליט בעצמו. אבל בעולם הרחב, הנאור והמתקדם, את מי לאהוב אנשים מחליטים לבד. לפחות כך היה כתוב בהזמנה, עם בחירת ליבו. הוא לא יכול להכחיש. איך יכול להיות שכל כך הרבה אנשים נכשלים בבחירה האישית כל כך, הרגשית כל כך, עם מי אני רוצה או רוצה לחלוק את החיים? ואגב, הנתונים שהצגתי הם נתונים מאוד מחמיאים. 33% אלו נתונים רשמיים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. אם נוסיף, יש סקטורים נוספים, היום יש סקטור מתפתח מאוד שנקרא פרודים ופרודות, שזה עדיין לא גרושים וגרושות, אבל זה בדרך.
מעלה בעוד כמה אחוזים. יש גם עוד סקטור שהוא עדיין לא פרודים ופרודות, בטח לא גרושים וגרושות, אבל מסוכסכים ומסוכסכות. כלומר, קורת הגג עדיין מחברת ביניהם. יש כאלה שמוסיפים עוד כמה אחוזים לפירמידה, והם אותם אנשים שכל מי שמוכן לשמוע אותם אחרי שהם אומרים איך קוראים להם זה, רק הילדים יגדלו והסיפור הזה ייגמר. מוסיף בעוד כמה אחוזים. עכשיו, אם תוסיפו גם את אלה שלמרות שהילדים גדלו, הם עדיין לא יכולים לממש את חלומם, כי מנהל הבנק יתערב ולא מרשה להם, זה מעלה בעוד כמה אחוזים. למעלה בראש הפירמידה ניצבת אישה שחוזרת זה עתה מהעבודה, ויודעת שאין ניסים גלויים בימינו, וכנראה בבית מחכה לה אותו אחד שהיא חושבת שמחכה לה, והיא לוקחת אוויר לפני שהיא דופקת בדלת ואומרת לעצמה, אולי עשית טעות שהתחתנת מהר מדי. עכשיו, אם תחברו את כל הנתונים שהצגתי, את כל הסקטורים כולם, אני קיצוני, אני מודה, אני גר בבני ברק. אבל אם תחתכו את הצדדים, האמצע מספיק גרוע. אני חושב שיותר מ-50% מבני הזוג שחיים בזוגיות, לא מרוצים ברמה כזו או אחרת מהזוגיות שלהם. זה לא נושא לוועדת חקירה. איך קורה שהמין האנושי כל כך כמה לאהבה ועושה את כל הטעויות בדרך לגירושין? למה זה קורה? מה הסיבה? אז אני אגיד לכם מה אני מבקש לעשות יחד איתכם היום. נניח שאני עומד להתחתן ואני קורא סטטיסטיקה, ואם יש סיכוי שזה יקרה, אז למה שלא יקרה? אבל בתור כמו כל איש מקצוע, אתה הולך לפתוח עסק, המצב בשוק לא מי יודע מה, אתה מנסה לצמצם סיכונים, למזער. אז לכן אני, לפני שאני מתחתן, אני הולך ונודד ממקום למקום, מעיר לעיר ומכפר לכפר, ושואל את האנשים המנוסים, למה לפי דעתם אנשים מתגרשים? ואז תהיה לי רשימה, כל בוקר כשאני קם, אני קורא אותה, ואומר, אהרון, תקשיב, אתה צריך לטפל היום בנקודות האלה, אחרת אתה תגיע לסטטיסטיקה. לכן אני זקוק לעזרתכם. אתם בטח לא יודעים למה אנשים מתגרשים, כי אצלכם ואצלי הכל מצוין. אבל אצל השכנים כנראה קצת פחות, וכשהם עוסקים בנושא הזה, אנחנו מסוגלים גם לשמוע. אז אולי אתם יכולים לעזור לי ולספר לי למה לפי דעתכם אנשים מתגרשים. תקשורת לקויה. תקשורת לקויה. יש תשובות נוספות? אני לא מדבר עלינו, אני מדבר על השכנים. תן בבקשה. לא מוכנים לוותר אחד לשני. אין ויתור. מה עוד? זהו? נגמר הסוס. נגמר הסוס. לא מרגישים ציפיות? ציפיות? מה יש לציפיות? הציפיות גבוהות מדי. אוקיי. מפונקים שניהם. גבוהות. מפונקים. מה עוד? בגידה. בגידה. חוסר נאמנות. מה עוד? מצב כלכלי. אנוכיות. רמת חיים. טוב. זה בסדר. אם תרצו להוסיף, אפשר. איך? תכונות מנוגדות. אופי שונה. מנטליות שונה, כן. מה עוד? לא מרגישים אחד את השני. לא מרגישים. אין אהבה. או! האמת שאתם מאוד רחוקים מהסטטיסטיקה. בדרך כלל התשובה הזאת היא רביעית, הפעם היא 11. אבל בסדר. זהו, פחות או יותר. אפשר חשבון? בבקשה. עכשיו, אני לא יכול להתווכח עם שום דבר שאמרתם. כי אם אתם אומרים משהו, כנראה שמעתם עליו. אז אי אפשר להכחיש אותו, כי אין החי מכחיש את החי. אבל להקשות אפשר. בואו נתחיל. תקשורת לקויה. נכון, בדרך כלל על מדרגות הרבנות אין קליטה. זה נכון. בדרך כלל כשמתגרשים התקשורת לקויה, אבל לי יש שאלה. כשהם נפגשו, התקשורת לא רק שלא הייתה לקויה, היא הייתה טלפתית. מה קרה לתקשורת שהיא נהייתה לקויה?
זו השאלה. לגבי אין ויתור התשובה היא זהה. נכון, בדרך כלל כשמחליטים להתגרש, היום זה גם כבר לא כל כך בטוח, אבל בדרך כלל כשאנשים מתגרשים הם נמצאים באיזשהו קונפליקט, והם לא מוכנים לוותר כי ויתור מסמל חולשה והם נמצאים במלחמה. אבל כשהם הכירו, הם גם לא ויתרו. הם רצו לעשות רק את מה שבן או בת הזוג מבקשים. לגבי ציפיות גבוהות זה מאוד מאכזב, כי אם אתה צודק והאנשים מתגרשים בגלל שהציפיות שלהם היו גבוהות, זה רק אומר שהריאליסטים לא מתחתנים. לגבי מפונקים, אם מפונקים מתגרשים, למה הם התחתנו? ולגבי חוסר נאמנות, תראי, אני צריך להתבטא בזהירות, אני אומר כך. חוסר נאמנות זו פגיעה באחד היסודות העדינים ביותר של האמון שיכולים להיות בין בני אדם, ללא ספק. אבל חוסר נאמנות זה תוצאה. מי שהאושר נמצא אצלו בבית, לא מסתכל על הדשא של השכנים. זה לא נותן הצדקה חלילה, שאף אחד יבין אותי לא נכון. אבל כשיש חוסר נאמנות, צריך לחפש את הסיבה במקום אחר. לגבי מצב כלכלי, יש לי עם זה בעיה גדולה. זה נכון. אנשים רגילים לטעון שכשיש בעיות כלכליות, יש ויכוחים, וכשיש ויכוחים מתגרשים. הסטטיסטיקה רק מתנגשת עם הטיעון הזה, כי היא אומרת שככל שהשכבה הסוציו-אקונומית גבוהה יותר, אחוזי הגירושין עולים. לעומת זאת, הסבא והסבתא שלנו, מבחינה כלכלית, המצב שלהם כנראה היה קצת פחות שפיר משלנו, ואופציית הגירושין לא הייתה על השולחן. כלומר, החיבור הזה שאנחנו עושים בין מצב כלכלי קשה לבין גירושין, לא מחויב המציאות. לגבי אנוכיות, זה נכון, עם זה אי אפשר להתווכח. בני אדם, אנחנו אנשים אנוכיים. אז אם בגלל אנוכיות מתגרשים, למה מתחתנים? אופי שונה. בוודאי שיש אופי שונה, וכשאמרו לו את זה, כשהוא פגש אותה, תראה, אנחנו לא כל כך בטוחים שזה מתאים, אתם אנשים שונים, אז הוא אומר, למה? זה לא מה שנותן את העניין בחיים. אז מה קרה פתאום? אז אנשים אומרים לו, תשמע, אנחנו התאמנו, אבל אתה יודע, הגיל עושה את שלו, אנשים משתנים. מה חשבתם כשהתחתנתם? שלא נשתנה. מי רוצה לחיות עם גבר שבגיל 60 מתנהג כמו בן 20? אף אחד. אנחנו משתנים, זה נכון. אבל האם השינוי מחייב פירוד? כל מה שאמרתם כאן, הכל אמת. אבל מדובר בסימפטומים של המחלה. אני מחפש את השורש שלה. אני אסביר. זה נכון שכשבני זוג נמצאים על סף התהום, כל מה שאמרתם נכון, הם לא מוותרים, הסוס נגמר, הציפיות היו גבוהות, הם מפונקים, המצב הכלכלי, האנוכיות, האופי שונה, לא מרגישים אחד את השני, הכל נכון. אבל אני בתור חוקר לא מסתכל על נקודת הסיום. אני בתור חוקר מסתכל על איפה זה התחיל. כלומר, יש מין גרף כזה שפה התחילה ההיכרות, והאהבה החלה לפרוח, ועלתה, והתעצמה, ועלתה עוד. ואז באיזושהי נקודה התחילה הדעיכה, שהביטוי המובהק שלה הוא על מדרגות הרבנות. אני בתור חוקר לא מסתכל, לא על ההתחלה ולא על הסוף. אני מחפש את אותה פסגה ששם התחיל השינוי. אם אני אדע מה קרה שם, יש לי פתרון. ואני מבקש להציג לכם אותו. זה אולי יישמע קצת פרימיטיבי, פשטני, אבל לפני שאתם אומרים לא, תנסו לחשוב רגע. אנשים מתגרשים רק בגלל סיבה אחת. הם לא באמת יודעים למה הם מתחתנים. ולכן השארתי בדף שטח ריק, כדי שאתם תספרו לי למה לפי דעתכם אנשים מתחתנים, או במילים עדינות יותר, מה גורם לאדם שפוי בשיא תפארתו לעשות פעולה שהיא נוגדת לחלוטין את כל מה שהוא גדל עליו. אנחנו חיים בחברה ליברלית, פלורליסטית, חופשית, בעולם שבו הרצון שלי הוא הדבר הכי קדוש שיכול להיות. אנחנו נלחמים בשביל חופש, האנושות הרגה בשביל חופש ביותר מ100 שנים, כמעט 100 מיליון בני אדם.
למה את הולכת לעשות את זה? בשביל מה? מה חסר לך בחיים? להתחתן זה להיכנס למחויבות. אנחנו היום טלפון לא מוכנים לקחת על 3 חודשים התחייבות. אז להתחתן? אתם יכולים להסביר לי למה אנשים שפויים מתחתנים? אני אשמח לשמוע. ילדים. ילדים. ילדים אפשר לעשות גם בלי. זה נכון. מה עוד? אבל היא ענתה, וזו התשובה שלה. יש תשובות נוספות? אהבה. עכשיו הזנתם את הסטטיסטיקה. אהבה. לא להיות לבד. לא להיות לבד. 90% לא יודעים למה. מסורת. מסורת. זאת אומרת החברה. נורמה. כן. מצווה. ילדים אמרנו. כן. לא להישאר לבד. אמרנו. אפשרות? כן. חיזוקים רגשיים. צורך. אוקיי. חיזוקים רגשיים. מה עוד? צורך של האדם, של המין האנושי. הצורך של המין האנושי הוא להתחתן? זה חדש לי, אבל אני רושם. לרצות את המשפחה. למסד את האהבה. לרצות את המשפחה זה נורמה. כן, בבקשה. יש תשובות נוספות? בינתיים יש יותר סיבות להתגרש מלהתחתן, אז כדאי שתתאמצו. אז בינתיים, עד שתמצאו עוד סיבות, אני אקריא את הסיבות שאתם העליתם. ילדים, אמרה כאן הגברת בצדק, אותי לימדו שבשביל ילדים לא צריך להתחתן, ותסלחו לי על הדוגמה, אם תמצאו דוגמה יותר טובה אני אשמח לשמוע, לימדו אותי שבשביל לשתות כוס חלב לא קונים פרה. כלומר, אתה רוצה ילדים, גם היא רוצה מן הסתם, אין בעיה, אז תביאו כמה ילדים לעולם, תחלקו ביניכם ותיפרדו כידידים, גם מבחינה כלכלית זה יותר זול. אהבה? עד שהוא כבר מצא אהבה. עזר כנגדו, מה קורה? אנחנו תכף לטפל בזה. אני רק נשמתי, מחילה. אהבה, אם כבר מצא אותה 1 מני 1000, למה הוא הורס לעצמו? הרי הסטטיסטיקה מלמדת שכשמתחתנים האהבה מתחילה לגסוס. אז אם אתה כבר אוהב, לפחות תשמר את זה. למה להתחתן? בשביל לא להיות לבד? אם לא להיות לבד זו הסיבה שבגללה אנשים מתחתנים, למה רוב האנשים מגיעים למסקנה שלמרות הפסוק, יותר טוב לבד. בגלל נורמה חברתית, על זה יש לי 2 תשובות. מי שמתחתן בגלל הנורמה, קודם כל מגיע לו. דבר שני, אם זה בגלל הנורמה, אז היום מתגרשים בגלל הנורמה. סיפר עורך דין מפורסם שעוסק בענייני משפחה, שהבן שלו יום אחד חזר הביתה ואומר לו, אבא, יש לי שאלה אליך. הוא אומר לו, מה אתה רוצה? כיתה ד', היי. הוא אומר לו, אבא, למה אתה ואמא לא מתגרשים? הוא אומר לו, תגיד לי, מי מלמד אותך את השטויות האלה בבית ספר? אז הוא אומר, אף אחד. אז למה אתה שואל את זה? מה זאת אומרת, למה? כי חוץ מאתה ואמא ואבא ואמא של דני, כל החברים כבר ההורים שלהם התגרשו. אני הייתי בהרצאה בבית ספר, שכשדיברתי עם המורים הם סיפרו לי שיש בדיחות שרצות בחדר המורים על המצב הזה. למשל, ילד מגיע לכיתה והמורה שואלת אותו למה לא הכנת שיעורים, אז הוא אומר, אני ישנתי אצל אבא והמחברות היו אצל אמא. זאת אומרת, זה דבר מוכר. זאת אומרת, זה לא תלוש מהמציאות. אז בגלל הנורמה מתחתנים, היום בגלל הנורמה מתגרשים. לחץ חברתי. כן. הנורמה זה גם הציווי הדתי. הציווי הדתי. אם את מתעקשת, יש לי משהו לומר לך בנושא. תראי, אין ספק שיש מצווה להתחתן, אבל למרות שאני למדתי בישיבה, לא פגשתי מימיי אחד מחבריי שהחליט להתחתן בגלל שזה מצווה. אני אסביר לך למה אני מתכוון. תראי לעצמך שתחת החופה בעדות מסוימות, גם הכלה עושה כפרות מסביב לחתן, נכון? אז נניח שהיא מסתובבת ככה והאינומה על ראשה, והחתן עומד ומתפלל ככה באמצע החופה, ואז היא שוברת את הכללים, מרימה את האינומה ופונה אליו ואומרת לו, אפשר שאלה? למה אתה מתחתן דווקא איתי? אז הוא אומר לה, תראי, האמת שאני מתחתן בגלל שזה מצווה. זו הייתה יכולה להיות כל אישה, אבל אותך הציעו לי. את מסכימה איתי שגם בחופה הזאת יישבר כוס, אבל לא לזכר ירושלים, נכון? זה נכון שאנשים דתיים,
או מסורתיים, כשהם מחליטים להתחתן, הם עושים את זה על פי הכללים, כדת משה וישראל. אבל הם לא מחליטים להתחתן בגלל שזה מצווה. זאת אומרת, לא יושב בחור בישיבה ואומר, אהרון, 612 מצוות כבר קיימת. קדימה, לך תתחתן. זה לא קורה. הוא רוצה להתחתן. הוא עושה את זה על פי הנוהל ההלכתי, כדת משה וישראל. אני רוצה לספר לכם למה אנשים מתחתנים, וכפי שאמרת לכם, אני בן אדם קיצוני, אז תיקחו רק את האמצע. נניח, בחור שירת 4 שנים בצבא, השתחרר, נסע לדרום אמריקה, השתחרר, חזר הביתה, השתחרר, ומה שהוא עושה, הוא מראה לחברים שלו בטיילת את התמונות ואת הסרטונים מהטיול שהוא עבר. הוא גר בקריית שמונה. אבל החברים אומרים לו, תראה דוד, אתה יש לך ראש חריף, חבל עליך, מתמונות לא מתפרנסים. לך תחפש מקצוע שיש הרבה ביקוש ומעט היצע ותעשה כסף, אז הוא נהיה עורך דין. עכשיו, הוא היה באמת בחור חריף, התפתח מאוד, התמחה בסדר הדין הפלילי, באזור הצפון מצא כר נרחב לפעילות, ולאט לאט צבר לעצמו תיקים, כסף, חוג נרחב של ידידים וידידות, ואפילו במדורי הרכילות בעיתונים המקומיים כותבים עליו. בקיצור, מלח הארץ. בגיל 39, החברים עשו לו יום הולדת. גיל 39 אצל גבר הוא גיל מאוד משמעותי. גיל בינה. זה הגיל שבו האדם מבין שהסיפור ייגמר. אתם פגשתם פעם אנשים שנסעו לחו"ל לשבועיים? מתי הם הרגישו את הסוף? אחרי שבוע. כי אחרי שבוע יש לך מדד חווייתי, עוד כמה זמן נשאר לך. עכשיו, במדינת ישראל, גבר ממוצע חי 78.5 שנים, נשים לא צריכות לדאוג, הן חיות יותר, יש לזה הרבה סיבות. קודם כל, הטבע הוא פמיניסטי. דבר שני, היא התפללה כל כך הרבה ואלוהים שומע תפילה. דבר שלישי, זה שייך רק לעדות מסוימות, בעיקר ממזרח אירופה, שבלי שום קשר לסטטיסטיקה, מאז חווה אימנו נשים מתו אחרי הגברים, כי היא צריכה לראות שהוא לא מתחתן עם מישהי אחרת. בכל אופן, גיל 39 אצל גבר זה גיל שהוא מבין שכשמדברים על מוות זה קשור גם אליו. יש לו עוד אחד כזה, והוא בסוף. עכשיו הוא חוזר ב4 בבוקר הביתה, הראש שלו מלא ניקוטין, אלכוהול, ואני מקווה שזה הכל, והוא יושב ב4 בבוקר בבית, והכל עושה לו בלבול בראש, והוא אומר לעצמו, הזמן טס. זוכר שהייתי ילד בן 12, אמא שלחה אותי לסופר לקנות חלב, עמד לפניי מישהו בן 45, אתם יודעים, קצת לבן בשערות, בשביל ילד בן 12 זה תן לו לעמוד לפניך, שאם הוא יחטוף התקף לב, לא תצטרך לטפל בו. אז אמרתי לו, בבקשה אדוני, תעמוד לפניי, והוא כל כך נפגע ואמר לי, ילד, מה אני נראה לך זקן? תתבייש לך, אתה תגיע לגיל שלי כל כך מהר שאתה תזכור שאמרתי לך את זה. הנה, הגעתי. אז רגע, אז בוא נדמיין, אתם יודעים, 4 בבוקר, כן, אל תתפסו אותו למילה. בוא נניח שאני בן 78 עכשיו. כל מה שעשיתי, כפול. 2 תקדימים בעליון, 40 תיקים, 80 הצלחות, הכל כפול, גם נכסים. אבל הנה, דופקים בדלת, מגיע אותו הכחול, מישהו בא עם תיק צד ואומר, קדימה, הגיע הזמן, אוספים אותו, שמים פלומבה על הדלת, מחלטים את הרכוש לטובת האפוטרופוס הכללי, וזהו, נגמר. עוד 15 שנה מישהו יפרוץ את הארכיון המאובק של האוניברסיטה, יגנוב את הדוקטורט שלי וירשום אותו על שמו. כאילו אוויר, כאילו בא גל, זה החיים שלך. זה מה שאתה רוצה לעשות איתם. ובדיוק אז, ברגע החולשה הזה, החיידק תוקף. אם הייתה לי מישהי, לא סתם אחת, מישהי כלבבי, מישהי שתאהב אותי, שיהיה אכפת לה ממני, מישהי שתתקשר אליי לעבודה לשאול מה שלומי לא יותר מדי פעמים ביום, מישהי שאתה מתעורר בבוקר, כיף לך לראות אותה לידך, מישהי שאתה חוזר בערב הביתה, היא פותחת לך עם חיבוק את הדלת ולא עם טלפון סלולרי ואומרת לך שהאוכל במיקרוגל, באמת מישהי ששווה לחיות בשבילה עוד מחצית החיים. אם הייתה אחת כזאת,
זה היה שדרוג אמיתי לחיים שלי. אבל היא כנראה עוד לא נולדה. והוא נרדם, גם היא, באילת. לא בת 39, בת 28, אבל לא בת 16. היא מנהלת מחלקת אירועים של בית מלון גדול, מאוד מצליחה, חכמה, נראית טוב, מבוססת כלכלית. וגם היא חושבת את אותם דברים בלשון נקבה, כי המודעות מיועדות לנשים ולגברים כאחד. למחרת, במקרה, שניהם הגיעו לתל אביב לצורך עסקים. עכשיו, במשל, אני בניתי את התחנה המרכזית. רק במשל, כי בנמשל לדתיים אסור לעבוד. אבל במשל. עכשיו, במשל אני הצבתי את הרציף לאילת ואת הרציף לקריית שמונה, אחד ליד השני. עכשיו, הוא שייך לעדה מאוד מיוחדת בסכנת הכחדה. שאחד המאפיינים שלה זה אם האוטובוס ב7, הוא ב6:30 שם. לא אוהב הפתעות, אוהב סדר. רק יש עוד חצי שעה פנויה וחבל לבזבז, והוא יש לו איזה שאריות של מסורת, והוא יודע שדוד המלך תיקן שאדם יברך בכל יום 100 ברכות. אומרים שזה טוב שיש לך במחסנית 100 ברכות כל יום, זה סגולה לשמירה, וכשאתה עולה על אוטובוס במדינת ישראל, כדאי שתהיה עליך עוד קצת שמירה. אז הוא נכנס לבית קפה להזמין איזה אספרסו ולהכניס למחסנית עוד ברכה אחת. והוא רואה שחז"ל צדקו, לא רק תורה שבכתב אמת, גם תורה שבעל פה. חז"ל אמרו מצווה גוררת מצווה. והנה הוא בא לקיים מצווה, ומולו בשולחן ליד יושבת מצוות ואהבת לרעך כמוך. מצווה יפה. והוא מסתכל על המצווה, והמצווה מסתכלת עליו, והוא שואל אותה מה השעה, והיא עונה לו, והוא מחייך, והיא מחייכת, ואיך אומרים? היה, כמו שאומרים, רק רציתי לראות שאתם רואים סרטים, בסדר. כמובן הם נשארו לשבת עד האוטובוס האחרון, ודיברו ביניהם, ולא שמו לב שהזמן עבר, ואז גם בדרך הביתה כל אחד בטלפון, אבל תסכימו איתי שככה אי אפשר לנהל חיים, בטח לא להתגרש. ואז הם החליטו לנסות לבוא אחד לקראת השנייה. היום הפסיכולוגים טוענים שלאקלים הסביבתי יש השפעה על ההתפתחות הגנטית של האדם לא פחות מהתורשה. לכן יכול להיות שאתם מתאימים רק בקיץ ולא בחורף. לכן רצוי לחיות 4 עונות יחד, לראות שיש התאמה כלל שנתית, ואם השנה מעוברת אתה מקבל אפילו חודש חינם. הם היו מהמחמירים, הם חיו 2 אחרי 2 כל מי שפגש אותם אמר להם, למה אתם מושכים את זה? זה יכול לעשות רק רע. נולדתם להתחתן. והם שלחו הזמנות. האם הסיפור הזה נראה לכם תלוש? אל תחליפו את דני עם דוד, לא משנה. זה פחות או יותר, כן, פחות או יותר אפשרי, כן, קורה לפעמים. עכשיו תרשו לי לעצור כאן, ולעשות 2 דקות לביתי, ואני אסביר לכם גם למה. כמו שאמרתי לכם, אני גר בבני ברק. בבני ברק, אנשים אין להם כסף, והם לא מבינים בכלכלה. בני ברק העיר הכי ענייה בארץ. ולכן אדם חרדי מבני ברק, שיש לו איזו התלבטות כלכלית, אין לו באמת עם מי להתייעץ. אבל אני, ברוך השם, זוכה לצאת מדי פעם מבני ברק, ואני פוגש את האנשים, אנשים רציניים, אנשים שמבינים בכלכלה. אז אם יש לי איזו שאלה או איזו דילמה כלכלית, בפיננסים, אז יש לי עם מי להתייעץ, תרשו לי לנצל אתכם לצרכיי ל2 דקות. בסדר? מיד נחזור. מגיע בן אדם עם שכל לבן אדם עם כסף. בהרבה מקרים זה 2 אנשים. אומר האיש עם השכל לאיש עם הכסף, תראה, אם אתה תישאר עם הכסף שלך ואני עם השכל שלי, שנינו נמות מרעב. אותך ירמו ואני כבר לא ירשמו לי במכולת. אבל אם אתה תיתן לשכל שלי לטפל בכסף שלך, אנחנו נוכל להתחלק ברווחים חצי-חצי. אומר האיש עם הכסף בלי השכל, האיש עם הכסף בלי השכל, תגיד, ומה נראה לך עם השכל שלך לעשות עם הכסף שלי? אומר, אם תחתום הסכם סודיות, אני מספר לך. חתם. תקשיב, יש לי פטנט רשום על חומר פולימרי מוקצף, לא גומי, לא פלסטיק, לא מחליק במים, אנחנו נעשה ממנו נעלי בית. מכוערות מאוד, אבל הציבור ישלם. כי הציבור חכם. מה, באמת? מגומי נהיה מיליונרים? הוא אומר, תאמין, אם לא האמונה הייתה קמה המדינה. והוא האמין. והם נהיו מיליונרים. מיליונרים.
הם נסחרים בכל הבורסות בעולם, משנעים חומרי גלם סביב הגלובוס. אבל לא צריך להיות חכם גדול כדי להבין שכששני אנשים חותמים הסכם שותפות, נולד חתול שחור. מתי יקום על הרגליים, מתי יסדר את השפם, אף אחד לא יודע. אבל יום אחד זה יקרה. זה קרה אחרי 2 אחרי 2 השותף עם השכל והכסף התחיל לזייף. כן מגיע לעבודה, לא מגיע לעבודה, הולך, בא, סבתא שלו נפטרה אחרי חודש, עוד סבתא שלו נפטרה אחרי 3 חודשים, עוד סבתא שלו נפטרה. בקיצור, עכשיו הוא אחראי על התזרים והעסק מתחיל לקרטע והספקים מתחילים להתקשר, אז השותף עם הכסף בלי השכל, מזמין את השותף עם השכל ועכשיו גם עם הכסף לבית קפה. אגב, אמר לי פעם חבר חכם, אתם יודעים מה ההבדל בין חכם לטיפש? חכם לפעמים יכול להיות טיפש. ככה הוא אמר. בכל אופן, הוא מזמין אותו לבית קפה, השותף עם השכל והכסף שואל את השותף עם הכסף בלי השכל, תגיד, למה בבית קפה אפשר במשרד? אומר לו, זה משהו אישי. טוב, אומר לו, תראה, אנחנו 2.5 כבר עובדים יחד, נכון? אני רוצה להגיד לך משהו. היום אני יודע עד כמה הייתי בסכנה. היום אני יודע שאם לא הייתי מוצא אותך, מזמן הייתי פושט יד, לא רגל. אתה הבאת לי את המזל בחיים. אין ספק, מכל הכסף שהבאתי, עשינו פי 10, אין ספק. אתה יודע, אתה, היום שפגשתי אותך, זה היום, אשתי לא שומעת, הכי שמח בחיים שלי. אני אגיד לך אפילו יותר מזה. אתה גם שותף נאמן. אתה יודע איך אני יודע? בדקתי אותך. אתה זוכר שהיינו בסין ומישהו בא להציע לך עסקה של נעליים מאחורי הגב שלי? מי שלח אותו אליך? אני אגיד לך יותר מזה. אם היום יציעו לי עסק ואני אחפש שותף, אתה הבן אדם הראשון שתקבל את ההצעה. אבל תקשיב טוב. בחצי שנה האחרונה התחלת לזייף. סבתא שלך מתה, עוד סבתא מתה, בדקתי, גם אם אתה נולדת בפונדקאות, אין 3 סבתות. אז תקשיב טוב. יש לך 3 אופציות. אני לא רשמתי כי אני לא כך מבין, אבל אשתי כתבה לי. האפשרות הראשונה זה תתחיל להשקיע בעבודה 50% כמו שהיה עד היום, ותמשיך לקבל היום 50% ברווחים כמו שהיה עד היום. פייר, אני לא משנה תוכניות. אפשרות שנייה, החלטת באופן חד צדדי לשבור הסכם, אתה רוצה לפתוח עסקים לבד, זו זכותך, אני לא חונק אותך, לא התחתנו, אין שום בעיה. אבל אם אתה באופן חד צדדי מתחיל להשקיע בעבודה 20%, אל תצפה לקבל יותר מ-20% ברווחים, כן? האפשרות השלישית, אשתי כתבה רק לפרוטוקול והיא אמרה לי להגיד לך את זה. אם אתה רוצה להתחיל להשקיע 20% ולהמשיך לקבל 50% כמו שהיה קודם, אז תדע לך, אשתי עד היום טוענת שאני טיפש, אבל מטומטם היא לא מרשה לאף אחד לקרוא לי. בוא נפרק את השותפות עכשיו, כל אחד ייקח את הרווחים שלו, לפני שנפשוט רגל והעורך דין ייקח את כל הכסף שנשאר. ההוא עם השכל והכסף מסתכל עליו, אמר לו, אני רואה שקיבלת השכל. אני אחשוב על זה. איך שהם יוצאים, נכנס הזוג מתל אביב. 2.5 אחרי החתונה. הוא שואל אותה, אשתי, אנחנו לא יכולים לדבר בבית? למה בבית קפה? אומרת לו, זה משהו אישי. היא אומרת לו, תקשיב, אני רוצה להגיד לך משהו. אתה המזל שלי, הקמע שלי. מאז שפגשתי אותך, כל החיים שלי השתנו. אני מודה לאלוהים כל יום על זה שהוא יפגיש בינינו. אתה הכנסת אור לחיים שלי. אתה נתת להם משמעות. אני אוהבת אותך. אני מאושרת איתך. ואתה גם בעל נאמן, ואל תשאלתי איך אני יודעת. ואני אגיד לך אפילו יותר מזה, אל תנסו את זה לבד בבית, כי זה לא עובד. אם היו שואלים אותי היום, אם אני חוזרת אחורה, עם מי הייתי מתחתנת? איתך. אבל תקשיב בעלי היקר, בחצי שנה האחרונה התחלת לזייף. פתאום יש לך משמרות לילה, ספירות מלאי תלת שנתיות, מילואים, תערוכות מחשבים בלס וגאס. תקשיב טוב, יש לך 3 אופציות. היא לא הביאה פתק, היא בנתה על הפתק שהשותפים אישרו מהפגישה הקודמת. אפשרות ראשונה, תחזור להשקיע בי את כולך, תקבל את כולי. פייר, כמו שהיה. אפשרות שנייה, נמאס לך. אתה רוצה להתחיל להשקיע באשתך רק 20%? זה בסדר גמור. אני את הביטחון העצמי שלי קיבלתי בגן עם האמא הפולניה שלי, לא ממך. אני אוהבת אותך. אני מוכנה שתישאר בחיים שלי גם על 1%. אבל אם באופן חד צדדי החלטת להפר חוזה ולהתחיל להשקיע באשתך רק 20%,
אל תצפה לקבל ממנה יותר מ-20%. טלפון לעבודה, חיבוק, אוכל חם, זבל, זה ב-80%. הסעיף האחרון כתוב שהוא רק לפרוטוקול, אבל בכל אופן נגיד אותו. אם אתה רוצה להתחיל להשקיע באשתך 20% ולהמשיך לקבל את כולי, אמא שלי תמיד אמרה שאני טיפשה, מטומטמת, היא לא הרשתה לאף אחד לקרוא לי. תתעורר לפני שיוולדו ילדים ויהיה רכוש משותף, והעורך דין ייקח את כל הכסף שנשאר. מה שאני בעצם רוצה לומר, אתם כבר הבנתם. כשאנשים מתחתנים, הם פותחים עסק. רק במקום לסחור בזוזים, הם סוחרים ברגשות. הם מנהלים פנקסנות. אם תנסו לאמץ את החשיבה הכלכלית, הניהולית בזוגיות, זה עובד אחד לאחד. איך אמרה לי פעם אישה? את כל החיים נתתי לו. ויתרתי על החברות שלי, על המשפחה, הכל בשבילו. מה קיבלתי? שערות לבנות. אמא שלי בת 60, אחת שערה לבנה אין לה. מאיפה זה בא? זה לא גנטי, זה ממנו. כלומר, אני נותן את אגב, אתם יכולים, כשאתם שומעים את השכנים רבים, על זה הם רבים. כמה נתתי, כמה קיבלתי. כמה שותף יכול לתת בלי לקבל תמורה? יש כאן הסכם. כשאנשים מתחתנים, הם פותחים עסק. ואם תרצו לבדוק את זה, תנסו לבדוק למה אנשים מחפשים שותפים בעסקים. לא כל אדם מחפש שותף. מי מחפש שותף בעסקים? או אין לו מספיק שכל, או אין לו מספיק כסף, או הוא לא רוצה לקחת את כל האחריות על עצמו. מי שאין לו את שלושת הדברים האלה, הוא פותח עסק לבד, כי פותחים עסק לא בשביל לתרום, בשביל להרוויח. למה אתה מוכן לחלק את הרווחים שלך עם מישהו אחר? כי איתו תגיע יותר מהר לאן שאתה רוצה. למה אנשים מתחתנים? להתחתן, תסלחו לי, זה כמו להיכנס לבית סוהר. בלי שחרור. רק זה לא בית סוהר רגיל. תראו, יש בתי סוהר בעולם שקושרים את הגוף. סטלין הצליח אפילו לקשור את המחשבות. אבל את הרגשות, אף אחד לא הצליח לקשור. הזוגיות כן. אתה לא יכול לאהוב את מי שאתה רוצה. אתה לא יכול להסתכל על כל מי שאתה רוצה. סליחה, אני אימא של הילדים שלך. מה גורם לאנשים לעשות את הדבר הזה? אז אני אגלה לכם סוד. אני לפני הרבה שנים הייתי בבית סוהר. ואני רוצה לספר לכם קצת על החוויות שלי משם. בהרצאה כמובן, על נשמות טובות, כן, כן. כשהמחנכים שלי היו רוצים להפחיד אותי, והם רצו, הם אמרו, אנחנו ניקח אותך לבית סוהר. בשבילי בית סוהר זה טראומה. יום אחד התקשר אליי מישהו, אומר, מדבר מפקד כלא באר שבע, אני מעוניין להזמין אותך להרצאה אצלנו בבית הסוהר. אני שמעתי בית סוהר, התחלתי לראות, אמרתי לו, זה אם לצאת? אמר לי כן. אמרתי, תרשום, אני מגיע. לא משנה מתי. למה? להשתחרר מהטראומה. סוף סוף נראה לאן רצו להכניס אותי. אני הגעתי לשם וזו הייתה טעות. קודם כל, אני מאוד מקווה שאתם נמצאים כאן מרצונכם החופשי, ואין עליכם אזיקים אלקטרונים. זאת אומרת, זה מחמיא לי שאתם יושבים ומקשיבים לי, גם אם אתם לא הולכים רק בגלל שלא נעים באמצע. אבל חשבתם פעם איך מרגיש מרצה שעומד בפני מאות אנשים שהם יודעים שהוא יודע שכולם יודעים שהם לא רוצים להיות כאן, אבל אמרו להם. זה מאוד לא נעים. חוץ מזה היו גם אנשים שם שהכרתי, שבכלל חשבו שהם בחול. ואני לא ידעתי שבאר שבע זה חוץ לארץ. בקיצור, היה לא נעים, הם חיכו שזה יסתיים וגם אני. כשזה נגמר, רצתי החוצה, המפקד של הכלא מלווה אותי, הדלתות נפתחות, נסגרות, נפתחות, נסגרות. הרגשתי כנראה לא טוב, החברתי או שלמנהלים של בתי סוהר יש טלפתיה, והוא נותן לי מכה בכתף ואומר לי, אהרון, אל תרחם עליהם. אמרתי לו, למה לא? הוא אומר לי, למה לא? קודם כל הם מאוד התאמצו כדי להגיע לכאן. דבר שני, נמצאים כאן בזכות ולא בחסד. ודבר שלישי, הוא נעמד כמו מנהל מלון. ואומר לי, תגיד, מה כל כך רע פה? אמרתי לו, מה כל כך רע פה? כשרצו לאיים עליי, אמרו לי שיקחו אותי לפה. הוא אומר לי, זה לא מה שמספרים לכם בחוץ. 3 ארוחות חמות ביום יש, בגדים על חשבון הבית יש, סנוקר יש, אוניברסיטה פתוחה יש, פנסיה על שירות בתי הסוהר יש, הכל בסדר. אתה רוצה דוגמה? והוא סיפר לי את הסיפור הבא.
3 חודשים אחר כך קראתי בעיתון סיפור דומה. הוא אומר, ישב כאן בן אדם על שוד מזוין של סניף דואר בבאר שבע. הוא קיבל 3.5 שנים. אתה יודע מה הוא עשה אחרי 3.5 שנים כשהוא השתחרר? ביום שהוא השתחרר, הוא נסע לקניון לבאר שבע, פרץ 3 מכוניות, התקשר למשטרה, נתן להם איכון איפה הוא נמצא בדיוק כדי שיבואו לעצור אותו כי חבל על הזמן, והוא נכנס פה לעוד שנה. מה יש לו לחפש בחוץ? ביטוח לאומי לא מכיר בו, משפחה אין לו. עוד שבוע יהיה כתוב בדף האחורי של העיתון ליד מודעות האבל שאדם חסר בית קפא על ספסל בשדרה למוות בבאר שבע? פה יש לו משפחה. אגב, 3 חודשים אחר כך התפרסם שאישה שהשתחררה מכלא נווה תרצה שרפה את המכונית של מפקדת הכלא כדי שיכניס אותה בפנים שוב. אני בהתחלה לא האמנתי שזה נכון, אבל אז נפל לי האסימון, והבנתי למה אנשים מתחתנים. לא באמת. תראו לעצמכם, 2 בחורים, אחרי צבא, נוסעים 10 שנים בעולם, לא עוצלים מעיניהם מאומה, חווים הכל. אחרי 10 שנים הם נשבעים אחד לשני, שאם חס ושלום יתקוף חיידק הזוגיות אחד מהם, כל אחד על חשבונו מסוף העולם בא להציל את חברו, כי חברות זה חברות. ואז ההוא מתל אביב מתקשר אליו ואומר לו, דני, איפה אני תופס אותך? הוא אומר, אני עכשיו בפינלנד. אז הוא אומר, אז תקשיב, בינואר תגיע לארץ. הוא אומר לו, מה קרה? אתה מתכנן למות? הוא אומר לו, לא, אני מתחתן. מתחתן אני בא עכשיו. הוא אומר לו, לא, תבוא בינואר. אחרי שהוא נרגע, הוא אומר לו, תסביר לי, אתה הרווק המושבע, זה שהטפת בכל העולם לכולם לא להתחתן בחיים, איך נפלו גיבורים? הוא אומר לו, פשוט. לכל אחד מאיתנו יש מדד שבו אנחנו מודדים את איכות החיים שלנו, את העונג שלנו, את עד כמה אנחנו מרוצים מהחיים. תגיד, דני, עם יד על הלב, בין 0 ל-10, הסתובבנו בכל העולם. אחרי 10 שנים, לאן הגענו בין 0 ל-10? בלי כימיקלים, לאן הגענו? ל7? 7 זה המון. עכשיו תקשיב, רק מלראות אותה בתחנה המרכזית, הייתי בדקה ל7. כשהיא חייכה, הייתי ב7:10. אתם יודעים מה זה 10? קוראים לזה פרפרים. 10 זה ריגוש שהוא מעולם עוד לא חווה, רק עכשיו. תקשיב, אחרי 2 ביחד, אני ב2 דקות ל10. תגיד לי, מי צריך רווקות עם אהבה כזאת? למה אנשים לא מתחתנים? תשאלו בחור, למה? השתחרר, אז הדודים והדודות, נגיד אני, פונה אליו ואומר לו, נו, ומה עם חתונה? מה התשובה הנשלפת מן השרוול? דוד, מה יש למהר? חכה, שנייה השתחררנו, תן לראות עולם, תן ליהנות, אחר כך לימודים, אוניברסיטה, חתונה. בשפת הגוף זה, לאן יש למהר? תן ליהנות, ואחר כך. אתם יודעים למה הוא לא מתחתן? כי הוא מאמין שיש לעולם להציע לו עונג, שאם הוא יתחתן עכשיו הוא יפסיד. והוא רוצה למצות, לחוות, זה לגיטימי לגמרי. אבל איך הוא מתייחס לזוגיות? אני הולך לחוות 9 ואחר כך לא יישאר כלום, אז נרד ל6 כי כולם נופלים. מי שמצא 10 לפני הטיול לדרום אמריקה, התחתן. מי מתחתן? מי שהגיע למסקנה שעונג כזה כמו שהוא חווה עכשיו, גם אם מסתובב בכל העולם לא ימצא. הוא מתחתן, כי הוא לא מפסיד כלום, להפך הוא מרוויח. מי שיש לו ספק בדבר, אז הוא אומר לה, אני אוהב אותך, אבל לא בשביל להתחתן. זאת אומרת, כיף לי איתך בינתיים, אבל אם אני מתחתן, אני מתחייב, אולי אני אפסיד משהו. אתם יודעים למה אנשים מתחתנים? הם מתחתנים כי או הם הגיעו למסקנה, אם אנחנו חיוביים, שהם מצאו עונג שהם לעולם לא ימצאו, או שהם מתחתנים כי הם הבינו שהרווקות כבר לא עתידה לספק להם את מה שהם חשבו. זו הסיבה שבדרך כלל לאנשים שמים את הגדר כדי שלא יוכלו לברוח מבית הסוהר. אבל יש אנשים שאם אתה רוצה למנוע מהם, אתה צריך לשים את הגדר הפוך כדי שלא ייכנסו לבית הסוהר. מי שהעונג שלו נמצא בבית הסוהר, הוא שורף מכונית כדי להיכנס לשם. בדרך כלל זה הפוך. אנחנו בתור אנשים חופשיים, אדם חופשי, כלי העבודה שלו
של הנהנתן זה חופש. הרי מה זה ליהנות? ליהנות זה למלא את הצרכים שלי. כששוללים ממני את היכולת למלא את הצרכים שלי, בעצם מנמיכים את איכות החיים שלי. למה אנשים נלחמים בכפייה דתית? כי אם הדתיים לא ייתנו תחבורה ציבורית בשבת, אז אנחנו לא נוכל לבלות כמו שאנחנו רוצים. זה מגביל את היכולת שלי ליהנות. מגביל את היכולת שלי ליהנות, זה אויב. הנהנתן לא במובן השלילי. כן? חפש התענוג, החופש הוא כלי העבודה שלו. לכן העונש הכי גדול שאפשר לתת לנהנתן זה לא להרוג אותו. כשאתה הורג את הנהנתן, הוא כבר לא נהנתן, אז הוא לא סובל. העונש הכי גדול לנהנתן זה להושיב אותו, ולא לאפשר לו למלות את הצרכים שלו. קוראים לזה בית סוהר. אבל מי שמצא בבית הסוהר את העונג שהחופשיות לא יכולה לתת לו, הוא יפרוץ לשם. לכן אנשים מתחתנים. זה הכל עניין של חשבון. זה משתלם לי, אני מתחתן. ואז מתחילים לראות בקיאים. מה קרה? נניח, 2 אחרי החתונה, חברה, מה שקוראים היום נשמה טובה, מזמינה אותה לבית קפה, ואומרת לה, תראי, את הרי מעדה שלא מפחדת מעין הרע. תוציאי את הפלס, בין 0 ל-10, איפה היית בחתונה? אומרת לה בדקה ל-10. ואיפה את היום, 2 אחרי החתונה? אז היא מסתכלת ואומרת, 8 ו-20. יש נסיגה. טוב, היא לא חושבת להתגרש, כי ברווקות היא הייתה מקסימום ב7, עכשיו היא ב8 ו-20, בכל אופן עדיין יש הפרש מאוד ניכר, אבל היא רושמת לעצמה, צריך לדבר עם בעלי, צריך לתחזק את הזוגיות, אולי נצא לחופשה. אחרי 4 שנים הנשמה הטובה גדלה, והיא לוקחת אותה לעוד בית קפה, והיא אומרת לה, תוציא את הפלס, והיא מוציאה את הפלס ורואה שהיא ב5.5. אני יכול להגיד לכם, בלי להיות נביא, מה הנאום שבעלה ישמע בערב. תראה בעלי היקר. אתה לא מציאה גדולה. שתבין, כשהייתי רווקה, כבר נהניתי יותר בלי המחויבות על הראש. אז או שתתעורר ותתחיל להשקיע כדי לעבור את 7, או שבוקר אחד פשוט תתעורר ולא תמצא אותי. תחשוב על זה. זה לא מתמטיקה, זה לא מסחר, זה לא חשבון. אז מה זה? אנשים מתחתנים כי הם מאמינים שההכנסות גבוהות מההוצאות. והם חושבים שהם נכשלו כשהם מגלים שההוצאות גבוהות מההכנסות. עד כאן ההקפה הראשונה, אל תדאגו, ההקפה השנייה כמו בשמחת תורה יותר קצרה. עד כאן אנחנו מבינים למה היום אנשים מתחתנים פחות. אנשים מתחתנים פחות לא כי הם טיפשים, כי הם חכמים. לנו מכרו שנישואין זה אהבה, זה רגשות, זו קדושה, זו חוויה. וכשניגשים לזוגיות בצורה כזאת, מגלים את הצד השני מהר מאוד. אבל כשאדם יושב בצורה מושכלת ועושה הכנסות מול הוצאות, הוא עושה חשבון ושואל את עצמו בשביל מה להתחתן, ולכן בעולם המערבי היום מתגרשים יותר ומתחתנים פחות. אז אחרי החלק הזה אני מאוד מקווה שאף אחד לא יחליט לממש, כי יש גם חלק שני. אבל זהו החלק הראשון, עד כאן להיום, אני מאוד מודה לכם.